כדי להשתמש באתר rcarena.com, אנו נדרשים לבצע לוגין לאתר. נזין את שם המשתמש ואת הסיסמה שבחרנו בתהליך ההרשמה ונבצע לוגין. במסך הראשי של המערכת אנו יכולים לראות מידע שיווקי ופרסומי אודות המערכת והפונקציונליות שהיא מבצעת. המסך הראשי מבחינת המשתמש הוא מסך הסירות, מסך הבוטס. כאשר במסך הבוטס אנו יכולים לקבל מידע אודות הסירות שמקושרות לחשבון המשתמש שלנו ולקשר סירות חדשות. כאשר נרכוש סירה מחברת rcarena.com, נקבל איתה Unique ID. נזין את ה-Unique ID של הסירה לשדה הנ"ל, ובלחיצה על כפתור Mate Boat, המערכת תבדוק האם ניתן לקשר את הסירה אל חשבון המשתמש שלנו. כמובן שאם הסירה כבר מקושרת לחשבון משתמש אחר, לא נוכל לקשר אותה לחשבון המשתמש שלנו. לאחר שהסירה קושרה, היא מופיעה לי כאן ברשימה הזו. כאשר אני רואה את ה-ID שלה, את כתובת ה-IP הנוכחית שלה ואת הסטטוס הנוכחי שלה. כאשר הסטטוס יכול להיות אופליין, אונליין, לוקל קונטרול, wait for connection, in session או hardware error. המשמעות של אופליין היא שהסירה קרויה, המשמעות של אונליין היא שהסירה בלקט, אך מסיבה כלשהי עדיין לא מוכנה להתחברות מרחוק. המשמעות של local control היא שהסירה כרגע מחוברת ומזוהה על ידי המערכת, אך המפעיל בחר להפעיל אותה בשליטה מקומית מהטלפון הסלולרי שנמצא על הסירה עצמה. המשמעות של wait for connection היא שהסירה מוכנה להשתלטות ולשליטה מרחוק. המשמעות של in session אומרת שהסירה כרגע נמצאת בשליטה מרחוק, והמשמעות של hardware error היא שהסירה כרגע נמצאת באיזושהי תקלת חומרה או תוכנה. יכול להיות שהיא נמצאת כרגע במצב של ניתוק, שאחת או היוזר השולט או הסירה עצמה התנתקה, וקיימים מנגנוני התאוששות, מנגנוני recovery, שיודעים לחלץ את הסירה מן המצב הזה ולהחזיר אותה למצב של waiting for connection. כמובן שאני יכול לצרף עוד סירות, בואו נניח לצרף את סירה מספר 2 גם ואת סירה מספר 3, ואנחנו יכולים לראות את השוני בסטטוסים שבין הסירות. לחיצה על האייקון של כל אחת מהסירות תגרום להצגת המיקום הנוכחי של אותה סירה על גבי מודול המפה. אנחנו יכולים לראות שבעצם אנחנו יכולים להציג סימולטנית את שלושת הסירות או את כל הסירות שנמצאות מקושרות לחשבון המשתמש שלי, ובתנאי שיש להם מיקום עדכני ורלוונטי במערכת. אז ניתן להציג את כל הסירות או רק חלק מהן ובכך לשלוט בתמונת הסירות הנוכחית. לחיצה על כפתור Release Boat בעצם תשחרר את אותו קישור של הסירה לחשבון המשתמש שלי, ותפתח בעצם את האפשרות לאותה סירה להיות מקושרת לחשבונות משתמש אחרים. כמובן שאם אנסה לקשר סירה שהיא כבר מקושרת לחשבון משתמש אחר, לדוגמה סירה מספר 2 שכבר מקושרת אליי, לא אצליח, אקבל הודעה שהסירה כבר מקושרת לאיזשהו חשבון משתמש ולכן לא הצלחנו לקשר אותה. מסך הבא הוא בעצם מסך ניהול המערכת. אפשר לערוך את פרטי המשתמש, ממש לשנות את כל הפרטים, החלפת סיסמה כמובן, יש לנו לוג אאוט, ולאדמיניסטרטורים בלבד יש לנו פה את האופציה להוסיף סירות חדשות למערכת. כלומר, אנחנו יכולים למעשה להזין לאחר כל ייצור של סירה, להזין בעצם את עצם קיומה של הסירה במערכת. מסך קונטקט אס הוא בעצם מסך יצירת הודעה, יצירת מייל למשלוח למערכת. ניתן למצוא עוד סרטונים והסברים בערוץ היוטיוב שלנו. צוות RC Arena מאחל לכם שימוש מעניין ופורה במערכת.